יש תיאוריה שאומרת שכשמישהו שואל שאלה, מישהו שואל אותך שאלה, או כשאתה שואל את עצמך שאלה, אז לפני שאתה נותן תשובה, קודם כל תבין את השאלה. יש בזה סוג של היגיון. למה? כי הרבה פעמים בן אדם נותן תשובה לשאלה שלא נשאלה, וזה יוצר הרבה בעיות. עכשיו השאלה היא, למה בן אדם לא מנסה להבין את השאלה לפני שהוא נותן את התשובה? שהוא לא מנסה, לפעמים הוא חושב שהוא מבין את השאלה. אוקיי, היא כבר נתנה תשובה, לא ברור שהבינה את השאלה. אוקיי, עכשיו השאלה עוד פעם כדי לכמה. נניח שיש שאלה, בן אדם שואל את עצמו שאלה. מה אני צריך לעשות כדי ש... איך אני צריך לעשות? למה ככה? איך ככה? או שמישהו שואל את השאלה והוא נותן תשובה לפני שהוא הבין את השאלה. להתחמק. השאלה היא, למה בן אדם לא בודק את השאלה באינסטינקט שלו? זה דומה למה שדיברנו. להתחמק ממה? מהאמת. מהשאלה האמיתית, מהשאלה. מה הבעיה בשאלה? תבין את השאלה, אולי תמצא תשובה יותר טובה. מה... כי התשובה היא לפעמים לא נעימה. מה? התשובה לשאלה האמיתית? כן, לא נעימה. אבל זה לא אמת, למה? זה בהנחה שהוא הבין את השאלה. ואחרי שהוא הבין את השאלה, הוא מעדיף לא לחשוב על התשובה, אז הוא נותן תשובה אחרת. אבל יש אנשים כדפוס, ששואלים אותם שאלה, הם לא בודקים, שם נותנים תשובה. כן, אבל זה אותו, התהליך הזה נעשה באופן אוטומטי. מה ההיגיון בזה? למה? מה הדפוסים? מה ההיגיון של המערכת לעשות את זה? זה כדי לשאיר באותו מצב, כי זה תמיד יותר... אבל זה לא כל האמת, אבל זה לא כל האמת, זה לא נכון מה שאת אומרת. למה? עוד פעם, יש שאלה. הבן אדם שמע את השאלה, הוא נותן תשובה. בסך הכל אמרתי לו, לפני שנתת את התשובה, תלווין את השאלה ותיתן תשובה יותר נכונה. זה לא שהוא לא נתן תשובה. אם הייתי אומר, למה בן אדם ששואלים אותו שאלה לא רוצה לתת תשובה? סבבה. למה בן אדם ששואלים אותו שאלה עובר נושא? אבל זה לא הייתה השאלה. הוא נותן תשובה, רק תבין את השאלה. אני אגיד לך, יש אפשרות. הוא עכשיו, אתה. הוא לא רוצה להישאר עם החיסרון. השאלה נותנת לו חיסרון כזה גדול שהוא ישר מחפש תשובה כדי לקזז את החיסרון. גם אם התשובה היא לא נכונה, הוא רוצה לקזז, הוא לא יכול לחיות עם החיסרון. אז הוא רוצה לקזז אותו. כמו שהוא הולך במדבר. אתה אומר שהוא מרגיש מאוד מאוד רע מהשאלה, ואז הוא ישר נותן תשובה. יש בזה משהו, מה עוד יש פה? מה אתה רוצה להגיד? לדעתי, זה גם דורש מאמץ. שזה מה שהוא אמר, אוקיי, זה קשור, אוקיי, אתה אומר, זה גם דורש מאמץ. זה גם מה שהוא אומר, ופלוס זה דורש מאמץ, דורש פענוח, דורש זה, לא תמיד בערך ה... בוא ננסח את השאלה מההתחלה. מה הנחת היסוד של האדם ששאלו אותו שאלה, הוא כן בדק את השאלה, לפני שהוא נתן תשובה. אבל בן אדם שאלו אותו שאלה. אחד ישר נתן תשובה, השני בדק את השאלה. אז נתן תשובה. מה הייתה הנחת היסוד שלו? שהוא לא יודע. מה הוא לא יודע? הוא לא יודע את התשובה. הנחת היסוד שלו. שהוא לא יודע את התשובה? רגע. יפה. הנחת היסוד שלו הראשון. כדי שבן אדם, זה לא משנה, כדי שבן אדם, כששואלים אותו שאלה, כדי שבן אדם ינסה להבין את השאלה לפני שהוא נותן תשובה, לשם כך הוא צריך לחשוב שהוא לא הבין את השאלה. זה ההתחלה. אם בן אדם לא חושב שהוא לא הבין את השאלה, אין שום סיבה בעולם שהוא יבדוק את השאלה לפני שהוא נותן תשובה. זו תשובה הפוכה. נכון. למה שהיא אמרה לו. כי אם הוא חושב שהוא מבין את השאלה, אז הוא לא שואל למה. נכון, אם בן אדם, נגיד, אומרים לו, תבדוק את השאלה, ומה אתה צריך שתבדוק את השאלה? תיתן תשובה. כאילו, יש שלב שאתה אומר, טוב, הבנתי את השאלה, עכשיו אני נותן את התשובה. אוקיי, אבל הוא חושב שהוא מבין את השאלה. הקושי הכי גדול, הקושי הכי גדול, בסיבה שאנשים באינסטינקט שלהם לא נותנים, לא בודקים את השאלה, זה בגלל שלבדוק את השאלה, בשביל לבדוק את השאלה, אתה בעצם צריך להיות בחוויה שלא הבנת את השאלה. עוד לפני הקטע של ה... עוד לפני הקטע של אני חייב למצוא תשובה. אולי השאלה לא נכונה. אתה אמרת, הוא אומר שהוא חייב למצוא תשובה, אבל אולי השאלה בכלל לא נכונה. תבדוק את השאלה, אולי לא נכונה. חוץ מזה, אתה חייב למצוא תשובה לאיזה שאלה. מי אמר שמעת את השאלה בכלל? אולי איזה שאלה אחרת. למה פסלת את התשובה שלה? מה הייתה התשובה שלה? שהוא חושב שהוא מבין את השאלה, ולכן הוא נותן לשאול תשובה. אני פסלתי את התשובה שלה? כן.
מה אמרתי? אמרת לה, לא אמרת וזה פסול, אמרת לה משהו מנוסחי, הנה עובדה שעכשיו לא שאל, לא הבנת. קודם כל, האם אני אמרת שהתשובה שלה לא נכונה? לא אמרת. אז יפה, מה אתה רוצה? אתה רואה, אתה שואל שאלה, ואתה מי מניח הנחות יסוד? הבנתי. לא, כי אני רציתי ש... אני אסביר משהו. יש בה משהו. סלמה. כי היא נתנה בשלוף תשובה. כי היא נתנה בשלוף תשובה. לא, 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 לא. אני רוצה למקד את זה במשהו אחר. למקד את זה בזה שכדי להיצמד לאמת או כדי להיות יותר חכם, צריך להיות בחוויה של לא יודע. לא רק אי ודאות, צריך להיות בחוויה יותר יפה. ולמה זה לא נעים להיות בחוויה של אי ודאות? למה בן אדם מרגיש רע מזה שהוא בחוויה של אי ודאות? כי אם הוא באי ודאות, מה זה אומר עליו שהוא? שהוא לא חכם במיוחד. מה הוא אפילו? טיפש. כמה טיפש? מאוד. במיוחד. זה לא, תמיד, היא מדברת בפוזיטיבי. הוא חושב שהוא הבין. הוא חושב שהוא לא חכם במיוחד. לא, לא. הוא טיפש במיוחד. זה הסיבה, בגלל שניסתה להיות מעודנת. למה ניסתה להיות מעודנת? כי היא לא רוצה להגיד על עצמה שהיא טיפשה. אבל בגלל שהיא לא רוצה להגיד על עצמה שהיא טיפשה, זה מונע ממנה לבדוק את האמת, ואז זה מונע ממנה להיות חכמה במקרים מסוימים. זה בדיוק הבעיה, הבעיה של הטיפש, הוא נשאר טיפש, זה כי הוא לא מוכן להודות שהוא טיפש. ובגלל שהוא כאילו... מקפיד על מידותיו, אני ככה, יש לו איזה דימוי עצמי מסוים, ובגלל הדימוי עצמי שלו... בן אדם בשביל להרוויח כסף לצורך העניין, בן אדם בשביל להרוויח כסף לצורך העניין, צריך לעבוד. בשביל לעבוד הוא צריך לרצות כסף. בשביל לרצות כסף הוא צריך לחשוב שחסר לו כסף. אם הוא לא מוכן להגיד שחסר לו כסף, איך הוא ירוויח כסף? נכון? יש בזה משהו? אני לא מפה. אוקיי, אז למה אתה מגיב? אוקיי, הלאה. עוד פעם, מה את אומרת שהבעיה היא בחוסר ודאות? אבל מה הבעיה בחוסר ודאות? יש הרבה דברים של חוסר ודאות, שאת שמה משהו על האש, את יודעת תוך כמה זמן הוא התבשל? לא, את גם מרגישה מצוקה? לא, חוסר ודאות פנימית, לא חיצונית, רק פנימית, רק דברים פנימיים הם לא נעימים. מה הבעיה פה בפנימית? למה חוסר ודאות? כי החוסר... אבל יש פה מעבר לזה. כי זה מתפרש. כי את לא מוכנה להודות שאת לא מבינה. האינסטינקט של הבן אדם אומרים לו משהו? הבנתי. לא, אולי לא הבנת. מה לא הבנתי? הכל סובב פה, בשביל להיות יותר חכם, אתה חייב לבדוק את עצמך. בשביל לבדוק את עצמך, אתה חייב להטיל ספק אולי אתה טיפש. הגאווה זו שמונעת בעצם? לא, הטיפשות. לא, הטיפשות זה חלק מגאווה גם, לא? את צודקת, אמרת משהו חכם על טיפשות. הלאה, בוא נתקדם, אני אומר עוד פעם. בן אדם בשביל להיות יותר חכם, צריך להיות מסוגל לקחת את מה שהוא חושב שהוא מבין ולבדוק האם מה שהוא מבין זה נכון או לא נכון. אבל לשם כך, אז זאת אומרת בעצם הוא רוצה להיות חכם. זאת אומרת שהוא חושב שלהיות חכם זה יותר טוב. זאת אומרת שהוא חושב שלהיות טיפש זה רע. אבל בשביל להיות חכם, הוא בעצם צריך להגיד אולי אני טיפש. הוא בעצם צריך לבדוק. בשביל להיות חכם צריך לרצות להיות חכם. אתה בודק בשביל להיות חכם. זאת אומרת... אתה חושב שלהיות חכם זה יותר טוב, זאת אומרת שאתה חושב שלהיות טיפש זה רע. אבל עצם הבדיקה, היא עצמה מכניסה אותך לטריטוריה של טיפש. עכשיו, אז אם אתה אומר, תראה, אני רוצה להיות יותר חכם, אבל אם אני אבדוק, אני בעצם, אז אפשרות אחת שזה יהפוך אותי להיות יותר חכם, אבל מצד שני אם אני בודק, זה בעצם אומר שאני חושב שאני טיפש, כי אני לא טיפש למה אני בודק. כל הרעיון של להטיל ספק הוא בעצם לשאול אולי אני טיפש. עכשיו, למי יש אינטרס לגלות שהוא טיפש? למי שרע לו. לוקח את זה מאוד זווית. מהם שרע לו, עדיף לו לגלות שהוא טיפש. מי סובל יותר? מי סובל יותר? החכם או הטיפש? החכם. למה החכם סובל יותר? עכשיו בן אדם קורא לו משהו נגד רצונו. ואז רע לו. למה רע לו? כי הוא אומר, היה צריך להיות אחרת. אבל לעומת זאת נגיד, מהם שחושב שהוא טיפש, הוא אומר, רגע, אולי זה שאני חושב שזה רע, אולי זה לא רע, אולי אני סתם טיפש, אני חושב שצריך להיות אחרת. בגלל שהוא טיפש, יש לו פחות ביקורת, כי הוא לא מביא לדעתו. אני טיפש, אני לא מבין, אולי באמת יותר טוב ככה. אולי איפה. אבל אחד שחושב שהוא חכם, אומר, רגע, אבל אני יודע שצריך להיות אחרת, אני יודע שזה לא מגיע לי, אני יודע שזה לא אמור לקרות לי. למה זה קורה לי ככה וככה? אבל הטיפש אומר, וואלה, אני לא מבין, לא, אין לי מושג, לא יודע מה יגרם בזה. עכשיו, מה האמת? מישהו שהוא מספיק חכם, הוא גם מבין את המציאות, מישהו שהוא טיפש, הוא גם יכול להיות שהוא יחשוב שהוא חכם.
בטעות. בין כך ובין כך, ולכן לפעמים אני אומר התועלת היא, אני אומר גם אם בסוף, סתם נקצין את זה, גם אם בסוף אף אחד להבין אותי בשום דבר, אבל להגיד לדוגמה מישהו יבין, בזכותי יבין שהוא טיפש, זה גם הישג. אם בסוף כל מה שהבנת זה שאתה טיפש, זה הישג מאוד גדול. ולמה שיבין שהוא טיפש? לא, אבל השאלה כמה הבנת שאתה טיפש. זאת אומרת, עכשיו הבנתי שאני טיפש, שאין טיפש ממני. זה הישג גדול, אם הבנת, אם הצלחת להפנים בתוך מוכחה שאתה טיפש, זה הישג שבהישגים. אם רק היית באמת חושב שאתה טיפש, אני אפתח לך הצרות, כי לא היית יותר מביא דעתך. אם אתה לא מביא דעתך, אין לך בעיות. אדם שלא מביא דעתו, אין לו בעיות. למה יש לו בעיות? כי הוא חכם, כי הוא חושב שצריך עוד ככה ולא ככה. בקיצור, מה שאני אומר זה שמי שרוצה להיות חכם, או יותר חכם, צריך לוודא שהוא לא מפחד להרגיש שהוא טיפש. ככל שתהיה מוכן יותר להרגיש שאתה טיפש. לא להגיד, אני טיפש, אני טיפש, אני יודע שאני טיפש. באמת להרגיש שאתה טיפש, ולהרגיש את כל הרע וכל הסבל שבדבר, והאי ודאות וחוסר אונים ומצוקה, ואז אני לא יודע מה אני אעשה, ואני לא יודע מה טוב לי, ואני לא יודע מה יהיה איתי, כל התחושות הרעות שלי לבות לטיפש. למה טיפש? למה אתה הולך על הטיפש? לך באופן כללי, יותר עמוק. לך בן אדם שמוכן להרגיש רע, וזהו. בוא ניקח את מה שאתה אומר, נסביר אותו. בן אדם בשביל להשיג מטרה, כי זה היה בלבוש מסוים. בן אדם בשביל להשיג מטרה, בן אדם נגיד רוצה להשיג מטרה מסוימת. זאת אומרת שהוא חושב שאם הוא משיג אותה, יהיה לו יותר טוב. זאת אומרת שהוא רוצה שיהיה לו יותר טוב. או בשביל להשיג אותה הוא צריך להתאמץ, ואז יהיה לו פחות טוב, ואז הוא לא מתאמץ. זאת אומרת, אם אתה תהיה מוכן להרגיש רע, אתה תוכל להרגיש יותר טוב. זאת אומרת שאם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה צריך לוודא שאתה מוכן להרגיש רע בשביל להתאמץ כדי להשיג את היותר טוב. שזה נכון? מה לעשות שלא כולם מבינים את זה על כל תחום, ולכן אני מלביש את זה ואומר עוד פעם, החוויה הסובייקטיבית של להודות בכך שאתה טיפש. להרגיש בנוח בטריטוריה הזאת, להרגיש בנוח בטריטוריה שאני לא יודע. מה שאני מבין ממך? מה אתה מבין ממני? אתה יכול לצאת מה שאני מבין בכלל, לא משנה. מה אתה חושב שאתה מבין? מה אני חושב? אני חושב איך שאני מבין אותך, זה שנניח שיש אמת, נניח שיש אמת כלשהי, אמת מסוים. נניח שאין אמת אפילו. אבל אתה רוצה לגלות שאין אמת, שזה כמו להגיד יש אמת שאין אמת, כן. נכון, אתה אומר בעצם שהדרך לראות אותה כפי מה שהיא, איך שהיא, בעצם היא דרך זה שאני אהיה נכון לפחות לחוות את כל החוויות. את כל החוויות שמונות ממך לחוות את הדבר. כן, מונות. את כל החוויות, זה לא משנה. לא להיות זקן. לא להיות זקן. לא להיות זקן, לא להיות צעיר מדי, מה שאתה רוצה. אני חוזר ואומר עוד פעם, בן אדם צריך לבדוק את נטיית הלב שלו. אם הוא לא מוכן להודות שהוא לא מבין, הוא יישאר סתום והוא לא יבין. בשביל להבין יותר אתה חייב להגיד אני לא מבין. לא הביישן למד אמרו חכמנו, לא סתם אמרו חכמנו. מה השכל שבדבר? שאותם חכמנו אמרו יש שאלות שאסור לשאול. ולכן הם לא הבינו, כי השאלות שאסור לשאול, למה אסור לשאול? כי אמרו שאין להם תשובה. אז במקום להגיד אנחנו לא מבינים, אמרו לא, אנחנו מבינים, אבל זה אסור לשאול. זה נושא בפני עצמו. בכל מקרה, מה שאומר עוד פעם, בן אדם צריך לוודא, בן אדם שרוצה להיות יותר חכם, להתפתח, צריך לוודא שהוא מרגיש בנוח לא לדעת. שהוא מרגיש בנוח, עכשיו איך עושים? דוגמה, לוקחים משהו, בודקים, האם הבנתי אותו נכון? ברור שהבנתי אותו נכון. לא, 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 לא. תמצא לי מה הבנת לא נכון. תחפש, קח משהו, תקרא את הכתבה בעיתון, תגיד מה הבנת, עכשיו תמצא לי מה לא הבנת נכון. תחפש, תמצא לי עוד, שהנה, אתה רואה את האות הזאת, לא הבנת נכון. תחפש בכוח מה הבנת לא נכון. תוכיח לעצמך שהבנת לא נכון. למה? כי ככה השכל מתפתח. כי אם היה מבין משהו 90% נגיד, 95%, אבל 5% הוא לא הבין נכון, אז הוא יישאר סתום ב-5%. כי הוא אף פעם לא יכול לפרוט את זה, כי הוא לא מוכן להודות שהוא לא הבין 5%. הוא לא מוכן לשים את הפוקוס שלו ל-5% של טעון שיפור. אבל אם אותם קורא את הכתבה, הבנת את הכתבה? כן. לפעמים שאתה תסביר מה הבנת, תכתוב. עכשיו בוא נעשה השוואה מילה-מילה, בוא נראה מה פספסת, בוא נראה אם יש אולי משמעות אחרת. אולי לא תפסת את זה עד הסוף, אולי פספסת את זה משהו. תכריח את עצמך לראות מה לא הבנת נכון, שזה המהות של אולי ההפך הוא הנכון. מה זה אולי ההפך הוא הנכון? תיקח את הדברים המחויבים
שאומרים לך הכי ברורים, הכי הגיוניים, ותשאל, אולי ההפך הוא נכון. זאת אומרת, אולי אני משוגע. לשאול אולי ההפך הוא נכון, זה בעצם לשאול אולי אני משוגע. אבל אם תשאל אולי אני משוגע, זה יהפוך אותך ליותר חכם. אבל אם תגיד, לא, מה פתאום, אני משוגע, אז אתה תשאר משוגע. עוד לא נמצא משוגע בבית משוגעים, ששאל אולי אני משוגע ונשאר שם. כל המשוגעים בבית המשוגעים בטוחים שהוא חכמים. מה אתה אומר? זה מה שאמרת, שבן אדם צריך להרגיש גם בנוח להיות בקטע שהוא לא מבין. ואני חושב שהתכוונת במידה מסוימת, כי... לא, באופן מוחלט. לא, כמעט... מוחלט אז אין בעיה. לא, במוחלט בטווח שיש בעיה. אוקיי, כי אם אין בעיה... לא, מוחלט בטווח של הבעיה. כי אם הוא מרגיש נוח עם זה שהוא לא מבין, אז שום דבר לא יזיז אותו לכיוון של לחפש להבין. הוא צריך גם להרגיש גם נוח. אין בעיה, שישאר שם. כן, כי דיברת על מוחלט, אז בסדר. אבל איך הוא יכול להגיע לזה שהוא לא מבין כלום? אנחנו רוצים שבאמת תראה שאתה לא מבין כלום. תאר לעצמך שבסופו של דבר אתה כל כך חסר ביטחון, עד כדי כך שאתה אפילו לא בטוח, אפילו הרוח שחומר חיי שואן, אתה אפילו לא בטוח שזה נכון. אז אתה יכול להיות עם הרבה מאוד ביטחון, כי לא יכול לקרות לך שום דבר רע. אבל בשביל לעבור לשם אתה צריך לזעזע את הביטחון שלך. צריך לזעזע אותך. חייב האבל הזה לבוא. חייב. לזעזע ולקטוש ולרמוס עד אפר עד שיוכל לצמוח משהו חדש. לסבוח. ומה האמת? שלמה עד עכשיו לא חיסלו את דאעש? כי לא רוצים לפגוע בחפים מפשע. זאת האמת. ובשביל לחסל אותם, צריך להיות מוכנים לפגוע בחפים מפשע. ומתישהו כשהם יהרגו מספיק חפים מפשע, אז יגידו, טוב, אין ברירה אלא להרוג את החפים מפשע שלהם יותר מהחפים מפשע שלך. מה השכל שבדבר? שצריך עד הסוף ללכת. הבנת? הבנו?